בדמי ימיה מתה אמי, כבר 30 שנה ושנה הייתה אמי במותה, מעט ורעים היו ימי שני חייה. כל היום ישבה בבית, מן הבית לא יצאה. ראותיה ושכנותיה לא באו לבקרה, וגם אבי לא הקדיש את גרועיו. דומה ממת ביתנו ביגונו, דלתף לזר לא נפתחו. על מיטתה שרבה אמי, ודבריה היו מעטים, ובדברה כמו נפרסו כנפיים זקות, ואיוב אילוני אל היכל הברכה. מה אהבתי את קולה, פעמים הרבה פתחתי את הדלת למען תשאל מי בא. ילדות הייתה בי, לעתים ירדה מעל משכבה ותשב בחלון, היא ישבה בחלון ובגדיה היו לבנים, בכל עת היו בגדיה לבנים. פעם נקרא דות אבי בעירנו, וירא את אמי ויחשוב כי אחות רחמנית היא. כי בגדיה הטעו ולא ידע כי היא החולה. מחלתה מחלת הלב דיקה לארץ חייה, מדי קיץ שלחו הרופאים למיינות הישוע, וכמעט שהלכה שבה, כי אמרה כי אין לה מנוח מפני געגועיה, ושוב ישבה בחלון או שכבה על מיטתה. אבי התחיל ממעט במשא ומתן, גם לארץ אשכנז, אשר היה נוסע שמה מדי שנה ושנה לבוא בדברים עם בעלי בריתו, כי שוחה כתניות אבי, לא נסע אבי הפעם. בימים ההם ובעת ההיא שכח אוכת עולם, ובשוב עלית ערב הביתה ישב על יד אמי, שמאלו תחת לראשו וימינו, יש אשר תשך לידו פיה ותשיקהו. בחור בשנת מות אמי דמם ביתנו שבעתיים. אמי לא ירדה מעל מיטתה רק בהציע כלא את המיטה. על פתחנו הניחו מרוות למען ספוק המרוות כל כל צער. ריח שם ממרפא היה נודף בכל חדרנו, ובכל חדרנו כבדות נוגה. הרופאים לא שרו מבתינו, גם בלי עיקרי באו, ואיש כשאל אותם לשלומה, אמרו ללהם הישוע. כלומה אפסה כל תקווה, צרי למחלתה עין, ואם היא לא נענחה ולא התעוננה ולא הרידה דמה. דומם שרבה אמי על משכבה וכוחה ברח קצל. אכן ימים באו ותקווה שישע את ליבנו כחיות יחיה, החורף חלף הלך לו וימי האביב נראו בארץ. אמי כמו שכחה המחפה, עין בעין ראינו כרפתה המחלטה. גם הרופאים נחמו אותנו, אמרו יש תקווה. יקראו נא ימי אבי ואו שמש יחיה את עצמתיה. הפסח עמד אחרי כותלנו, כלא הכין את כל צורכי החג, וגם אמי שמה ליבה לבל יחסה דבר. כבלת בית הייתה צופיה הליכות ביתה, גם שמלה חדשה עשתה לה. ימים אחדים לפני החג ירדה מעל מיטתה אל המראה ניצבה, אמי ותלבש שמלתה החדשה. צללי גבע הבהיקו מתוך המראה ואור החיים היה פניה. ליבי עלץ בקרבי, מה יפו פניה בשמלה היא? אכן לא נקרא שמלה חדשה לפני שמלתה הישנה כשתיהן לבנות היו. וגם השמלה שפשתה כחדשה הייתה. כשכבה אמי כל החורף לא לבשה בגד. ולא ידע במה ראיתי עוד ותגווה. אולי משמרת האביב אשר שמה את ליבה, הפריחה ריח תקווה. גם ריח שמי הרפואה חלף עבר ומתק ריח הדש הרווה את כל ביתנו.
תמרוקים רבים ידעתי וריח כזה לא מצאתי. אמנם שנית הריחותי את הריח הזה בחלום בחזיון לילה. מאין בא הריח הזה, הן אמי לא משכה את בשרה בתמרוקי אנשים. אמי ירדה מעל מטאטה ותשב על יד החלון. על יד החלון עמד שולחן קטן ובשולחן הייתה טבע. התיבה הייתה סגורה על מסגר, ומפתח התיבה היה תלוי על צברי אמי. דומם פתחה אמי את התיבה וצרור כתבים חוציה, ותקרא בהם כל היום עד הערב קרא אמי. הדלת נפתחה פעמים ושלוש, והיא לא שאלה מי בא. גם כי דיברתי עליה לא ענתה, כי הזכירוה לשתות צרמי רפותיה, גמה את כף הסמים בבת אחת, לא איפתה פניה ולא אמרה דבר, כאילו נתלה מרירותם, ואחשת אותה שווה אל כתביה. והכתבים כתובים כתיבה תמה על נייר דק, ושורות קצרות וארוכות היו כתובים. ובראותי את אמי קוראת, אמרתי ליבי כי לא תזנח לעולם את הכתבים. חוט המפתח של צברי אמי קשה אותה אל הטבע ואל הכתבים. אבל כנתות היום לקחה את צרור כתביה, ותיח עליהם את החוט של צברה ואת המפתח, ותשקם ותשלח אותם ואת המפתח אל התנור. וערובת העשן סתומה רק גחלת אחת הבבה בתנור, הגחלת לכרחה את הנייר הדק, הכתבים באו באש והבית מלא עשן. כלה חרדה חדרה לפתוח את החלון ואמי הניע אותה. הכתבים בערו והבית מלא עשן ואמי ישבה על יד הטבע ותשף את עשן הכתבים עד ערב. בלילה הוא באה מינצ'ה גוטליב לראות את שלום אמי, היא מינצ'ה ראותה אשר למדה את אמי בנוריהם יחד אצל הקווי המזל. מרת גוטליב ישבה על מיטת אמי, כשתיים שלוש שעות ישבה. מינצ'ה, אמרה אמי, אתה את פניך בחונה, מינצ'ה מחתה דמותיה ותאמר עליה, התחזקי, עוד תשוב אליה תניח כבר שונה לירות חיים. אם היא שתקה אז חוק נוגי שישה על שפתיה הקודחות. ופתאום לקחה אמי את ימין מינצ'ה בימינה ותאמר, לכי אל ביתך מינצ'ה וכיני כל צורכי השבת ומחה אחר צהריים, תרדו ללוות אותי לבית עולמי. בלילה ליל החמישי בשבת, אור ליום השישי ערב שבת, מרת גוטליב לפפה את ימין אמי בחפה, פרסה אצבותיה ותאמר עליה, ובכי עצור שמה עצור לדבריה ולא קמו בן רוח. אבי בא מן מסעו מן החנות וישב לפני המיטה, אמי נשקה לו ושפתיה הנוגות רחפו על פניו כצל. מרת גוטליב קמה ותתעתה ותלך. אמי ירדה מעל מיטתה ובכלה הציעה את המיטה, כנפי השמלה הלבנה השיקו בחלל החדר האפל למחצה. אמי שבה אל מיטתה ואבי השקה אותה שמי מרפא ותשת. ותיקח את ידו ותשיטה על ליבה ותאמר תודה. כנטפי הדימה כנטפו נטפי הסמים על ידו. ואם היא שאף הרוח ותאמר אליו, קום לך אל חדר האוכל ואכלת ארוחת ערב, ויאמר לא אוכל לאכול. ותפצו בו מאות וילך אל חדר האוכל ויאכל לחם דימה וישב. ותתחזק אמי ותשב על המיטה ותיקח את ידו שנית ותשלח את האחות הביתה ועל אבי צפתה לאמא לא תבוא. ותקטן את אור המנורה ותשקף. ויאמר אבי אל אמי לו יכולתי לישון כי אתה הלכתי ועתה כי הסיר להם את שנתי אש ונה על ידך.
כי תדרשיני ועמדתי עלייך, ואם לא, אידע איפה כשלום לך. ולא שמע אם יהיה דברי אבי, וילך אבי אל חדרו וישכב. לילות רבים לא ראה שינה, וכמעט שכב אבי הפעם וישן. גם אני שכבתי וישנה, ופתאום הקצותי, הייתי נבהלה, קפצתי מעל מיטתי, לראות שלום אמי, וערב הנה היא שוכבת על משכבה בשלום, אך נשמתה פעה לא נשמעות. ואיר את אבי ויצעק צעקה גדולה, אמרה לאה, ואם היא שרבה בשלום על משכבה, כי ישיב ארוחה אל אלקים, אם ישיב ארוחה, ובערב שבת בין השמשות לקברות ובעלה, בערב שבת מתה אמי, כאיש הצדקנית מתה. אדום רגלי אמי הועמד לפניו, עליו ספר איוב הלכות אבלות. אנשים אשר לא ראיתי מעודי באו לנחמנו. עד ימי אבלי לא ידעתי מה רבים האנשים בעיר. המנחמים רמזו לאבי לעשות את המצבה ואבי הכריש, לא הנה אותם דבר. ביום השלישי בא אל מר גוטליב ויאמר, הנה הבאתי את נוסח המצבה. ויראו אנשים והשתוממו, כי שם אמי חתום בראשי החרוזים ושנת מותה בכל שורה. והחל גוטליב לדבר את אבי על דבר האבן, ואבי לא שט ליבו לדבריו. ככה עברו ימי האבל. ימי אבל אמי עברו ושנת האבלות כמעט חלפה. יגון קודר רבץ עלינו ולא מש כל השנה ההיא. אבי שב אל עבודתו ובשבו מן מעשר ומן החנות אכל בדממה לחמו. ואני אמרתי ביגוני, שכוח שכוחני אבי, נשכחתי כי חיה אני. בימים האל חדל אבי לומר קדיש, ויבוא אלי אבי ויאמר אלי, נלך נא ונקים מצבה לימינו, ואשים את כובעי לראשי ונעלי יד בידי, ואומר, הנני אבי, ואבי השתהה לי, כאילו לא ראה בלתי היום כי אבל לבושי, ויפתח את הדלת ונצא מן הבית. אנחנו הולכים ואבי עומד ויאמר, הקדים האביב לבוא, ובדברו העביר אבי ידו על מצחו ויאמר, ללא איחר לפני שנה, כי אתה עודנה חיה, ויענך. ונלך ונסוב את העיר, ויס אבי את זרועו בזרועי ויאמר, נלך נא שמה. ונבוא עד קצה העיר, והנה אישה זקנה חופרת בגן, ויברך אבי את האישה ויאמר לה, הגידי נא לנו אישה טובה, היש בזה מר מזל? ותנך האישה את הקרדום אשר חפרה בו ותאמר, כן אדוני, מר מזל בבית. ויאחז אבי בידי ויאמר, לכי ביתי, בואי החדרה. איש כבן 35 פתח לנו את הדלת החדר, והחדר קטן ויפה, וניירות צבורים על פני השולחן ורוח עצב מרחפת על פני האיש. ויאמר אבי, הנני בא אליך, כתוב נא את נוסח המצבה. והאיש כמו הכיר פתאום מי האנשים אשר באו אליו, ויחס את המכתבים, ויתן לנו שלום, ואת לחיי החליק ויאמר, גדלת מאוד. ראיתי את האיש והזכור את אמי, אכן תנועת ידו דמתה לתנועת ידה, ואבי עמד לפני האיש, על רגליהם עמדו איש מול אחיו, ויאמר אבי אליו, מי ידע איפה כי לאט תעזוב אותנו, ופני האיש אורו, כי שכל אבי בצרתו. הוא לא ידע את דבריו יסובו אליי, ויסר את המפה ויוצא גיליון ויתנהו לאבי, ויקח אבי את הגיליון ויקרא ודמעותיו כיסו את הדמעות אשר על הגיליון. ראיתי את הגיליון ואת האותיות ואת המאה, כי גיליון כזה ואותיות כאלה כבר ראיתי. אכן, זה דרכי מאז כי יראה דבר וחשבתי כבר ראיתי, גם כתמי הדמעות לא זרו לי. אבי קרא את דברי השירה אטומם ולא יגיד דבר, כי מיליו נעצרו בפיו. וישם את קובעו בראשו ונלך, ונפן ונרד העירה ונבוא הביתה בהעלאות קילה את המנורה. אני הכינותי את שיעוריי, ואבי קרא את נוסח המצבה. אז יעשה המחוקק את התבנית המצבה כאשר ציווה אבי את המחוקק, ויכתוב על גיליונות גדולים את נוסח המצבה אשר כתב עקבי המזל. ואני ואבי עומדים מזה ומזה לבחון כתב למצבה. לא היו אותיות אשר אישרו בעיניו, ובביתנו עמד ארון ספרים. ויהי היום ואבי בוחן את הגיליונות, לא יכול למצוא אותיות יפות,
ויוצא אבי ספר ותוארנה עיניו, ויוסף ראות עוד בספרים. ובימים ההם שכחה תוגת רחמים על מעון ביתנו, ובימים ההם כמעט שכח אבי את אמי, כאשר חיפש אותיות למצבה, כאוף יעוף לא יאף, לאסוף השלבים, לכנו, כן לא יאף אבי. ויבוא המחוקק ויראה את הספרים ואת האותיות, וימצאו אותיות למצבה, ובימים ימי ראשית האביב. ויעש המחוקק את מלאכתו בחוץ, ויח באבן ובאותיות נאספו שם לחרוזים, כאשר תקינה הדבורים באבנים, ונאספו ראיותיהן לכל. ויעש המחוקק את המצבה, אבן שיש עשה את המצבה, וישם צבע שחור באותיות. כן עשה באותיות המצבה, ואת הכותרת ציפה זהב. ותחל כל מלאכת המצבה, וליום הפקודה עמדה המצבה על קברה. אז עלה אבי ואנשים עמו אל בית הקברות להתפלל תפילת הקדיש, ויניח אבי את ראשו על האבן, וידו אוחזת ביד מזל. ומאז באנו אל בית הקברות להקים את המצבה, הלכנו כל יום אני ואבי אל קברו. בלתי ימי הפסח, כי לא ירדו בחג על הקברים.